שלום, זה אני עוד פעם בסרטון של ג'ולט. אוקיי, בואו נתחיל. הג'ולט, אם קונים אותו, הוא מגיע בהתחלה עם שתי חיצים. לחיצים קוראים W1. W1 זה סוג של חץ. וכך מתאינים את הג'ולט. לוקחים חץ, שמים אותו לא בדיוק עד הסוף, אוקיי? ואז כאן, כאן, הדבר האפור הזה, מושכים את זה עד שנשמע קליק. ככה. שנייה. אני אעשה את זה בכפות הרגליים, כי אין לי עוד יד לצלם. ככה. ואז מכניסים את החץ. שיהיה ככה. כדי לכוון עם הג'ולט, יש פה כזה תעלה כזאת קטנה. מפה מכוונים עד לדבר הזה קטן פה. הג'ולט הוא טוב מאוד לירי. הוא כמו מיני סנייפר כזה. אז מכוונים ויורים. בדרך כלל הג'ולט יכול לראות עד 44 מטרים. תודה שצפיתם בנו. קסם קטן כמו בכל פרק. טאדאם! עוד פעם טאדאם! תודה שצפיתם בנו. נורא מודה לכם. להתראות.